לטרזה הייתה חוויה שמימית נפלאה. טרזה משתפת במה שחוותה. אני הולכת לספר לך סיפור על מה שקרה לי ב-1990. מה שעברתי נקרא חווית כמעט מוות, וזה קרה כתוצאה מבעיות לב והורמונים. כתוצאה מכך, מתתי. הייתי בחוץ. של הגוף שלי, וראיתי את עצמי שוכבת שם. בהתחלה הייתי קצת מבולבלת, כי לקח לי זמן להבין שזה אני. אחרי זה עברתי מנהרה לכיוון אור. האור שראיתי זורע חזק פי אלף מהשמש והתקרבתי יותר, ויותר לאור הזה. ככל שהתקרבתי, התמלאתי יותר באהבה. כשהגעתי אל האור, האהבה שחוויתי הייתה סוחפת, והייתה תחושה של קבלה וסליחה. לאור זה ידה היה נוכח. ידעתי הכל וידעתי גם שהכל יהיה בסדר. בגן עדן קיבל את פניי מישהו בלבן שהראה אותי מסביב. הוא הביא אותי לשולחן שבו ישבו אלפי אנשים ודיברו. האנשים כולם נהנו מאוד. בשלב מסוים, היה אדם אחד ליד השולחן שהסתכל לי בעיניים וראיתי שזו סבתא שלי. סבתא שלי, אז אמרה לי שעדיין לא הגיע הזמן שלי להיות שם. עניתי לה, אני לא חוזרת. אני נשארת כאן, אני אוהבת את זה כאן. במקום הזה מקבלים אותי על מי שאני וכאן סולחים לי על כל הדברים שעשיתי אי פעם. ממש לא רציתי לעזוב. הדבר הבא שקרה הוא שצינתי שאני באמת רוצה לראות את ישוע. מיד הרגשתי שהאהבה שחוויתי פתאום התחזקה פי מיליוני וראיתי שמישהו עומד לידי. זה היה ישוע. כשראיתי את פניו זה רק הקרינור. אני לא יכולה לתאר במילים את האהבה והסליחה שהגיעו ממנו. ידעתי מהי אמת וידעתי שהכל יהיה בסדר. כשהייתי עם ישוע הראו לי סקירה כללית של חיי. הראו לי תמונות של כל האנשים שקיימתי איתם אינטראקציה בחיי והראו לי מצבים שבהם חוויתי את ההשפעה האישית שלי על חייהם. הרגשתי את מה שהם הרגשו. ללא קשר אם זו הייתה אינטראקציה טובה, או רעה שהייתה לי עם האנשים האלה. גם זמן לא קים בגן עדן. נראה היה שזו הייתה רק שנייה שבה זכיתי לראות את כל סקירת חיי. לאחר שראיתי את זה, ישוע שאל מה למדתי מסקירת חיי. חשבתי שאהבה הייתה הבחירה הטובה ביותר בכל המקרים. ראיתי איך התייחסתי לפעמים לאנשים אחרים. אחרי זה, ישוע הראה לי בריחה. ואז טיפה אחת של גשם ירדה מהשמיים, וזה נגמר בבריכה, מה שגרם להמון גלים. ואז ישוע אמר לי, אתה רואה את זה? המעשים שלך בחיים הם בדיוק כמו הגלים בבריכה ההיא. כל מה שאתה עושה משפיע לא רק על האנשים שאתה מתרועע איתם, אלא גם על האנשים שמושפעים מהם שוב, ממש כמו כל הגלים האלה בבריכה שהולכים לכל הכיוונים וגורמים לגלים אחרים. לאחר מכן, ישוע אמר לי לחזור לכדור הארץ, ואמר לי, אני רוצה שתזכור את שלושת הדברים האלה. ראשית, אתה צריך יותר אהבה לאנשים אחרים. השני הוא שאתה לא צריך לפחד מהם ההשלכות של הבחירות שעשית עד כה. הוא התכוון לסיטואציה אישית ספציפית, וידעתי למה הוא מתכוון. הדבר האחרון שהוא אמר היה, אני רוצה שתהנה מהחיים כי החיים קצרים. ואז טרד חזרה לחיים. היא מסיימת במילים, מה שגם למדתי מהאירוע הזה זה שאני לא צריכה לפחד למות. אין סיבה לפחד מזה. לאחר שראיתי את זה, ישוע שאל מה למדתי מסקירת חיי. חשבתי שאהבה הייתה הבחירה הטובה ביותר בכל המקרים. ראיתי איך התייחסתי לפעמים לאנשים אחרים. אחרי זה, ישוע הראה לי בריחה. ואז טיפה אחת של גשם ירדה מהשמיים, וזה נגמר בבריכה, מה שגרם להמון לה גלים. ואז ישוע אמר לי, אתה רואה את זה? המעשים שלך בחיים הם בדיוק כמו הגלים בבריכה ההיא. כל מה שאתה עושה משפיע לא רק על האנשים שאתה מתרועע איתם, אלא גם על האנשים שמושפעים מהם שוב. ממש כמו כל הגלים האלה בבריכה שהולכים לכל הכיוונים וגורמים לגלים אחרים. לאחר מכן, ישוע אמר לי לחזור לכדור הארץ, ואמר לי, אני רוצה שתזכור את שלושת הדברים האלה. ראשית, אתה צריך יותר אהבה לאנשים אחרים. השני הוא שאתה לא צריך לפחד מהם ההשלכות של הבחירות שעשית עד כה. הוא התכוון לסיטואציה אישית ספציפית, וידעתי למה הוא מתכוון. הדבר האחרון שהוא אמר היה, אני רוצה שתהנה מהחיים כי החיים קצרים. ואז טרד חזרה לחיים. היא מסיימת במילים, מה שגם למדתי מהאירוע הזה זה שאני לא צריכה לפחד למות. אין סיבה לפחד מזה.